איש אחד עוצר אותו שוטר בכביש אומר לו אדוני תביאי לי בבקשה רישיונות. אז האיש עונה לו כבר לפני חצי שנה הרישיונות אצלכם אני מקווה שלא איבדתם אותם. <laughs> <laughs> נראה לי איזה תשובה טובה לשוטר שעוצר אותך חס ושלום בכביש. אתה <laughs> אומר <laughs> אני עליה <אהלה רישיונות> אצלכם, לא? <laughs> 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 שלום לך הרב יוסף סגל. <laughs> קידון. שלום ברוכים הבאים לצופים אצלנו פה אני מקווה תחלצו כבר עכשיו לייק זה עוזר לנו ממש באלגוריתם השיעור כמובן לזכות, לזכות All My Children זה רשת בת, גני ילדים בניו יורק אנחנו רוצים לדבר על נושא מאוד מאוד חשוב שהוא פרנסה, פרנסה סגולה מסוג של סגולה מפרנסה ממסכת כמובן ברכות. והרבי פה יבהר את זה, ויהיה לנו סיפור חסידי, ואיך איך, מי שמשתף שם שמיים בצרה, כופלים לו פרנסתו. אז בואו נתחיל בסיפור חסידי. סיפור חסידי עוד משהו קטן, הסיפור וכל מה שכתוב, אנחנו כבר פשוט קוראים לכם מבפנים וננסה להסביר, איתו, ללמוד איתכם ביחד את מה שפה כתוב, וכל מה שכתוב זה יהיה בתיאור של הסרטון למעלה או למטה, או בתיאור של הפודקאסט. נתחיל. בדיקותי סיפורים. נוהג היה הרבי יונמה ראש לנסוע מדי פעם בימות החורף לחול. מסיבות בריאותיות. פעם, נס... פעם לפני שנסע אמרו לו הבעלי בתים, בלובביץ', בעלי בתים זה כינוי, כאילו, לא מפרנסים. לא אברכים, בעלי בתים. בעלי החנויות. בעלי החנויות. אמרו לו, תראה, הרבי נוסע לזמן מה, ואנחנו נשארים פה בלי פרנסה. זאת, משום שפרנסתם של רוב תושבי לובביץ', נשנה על האורחים שהיו מגיעים אל הרבי, וזקוקים למזון ולאכסניה ולינה וכו'. ענה להם הרבי תשובה חדה. האם שמעתם מימיכם שהפרה מודאגת כאשר האבוס שלה נשבר? האם uh, פעם uh, שמעתם, האבוס זה כאילו הקש שלה נגמר או נשבר והיא לא הולכת לבלוס אותו? הרי בעל הפרה הוא שצריך להיות מודאג מכך, הוא ישלח הקדוש ברוך הוא פרנסה לכולכם. אז הפרה, לא אף פעם לא ראינו פרה מורטת שערות, גם שונה להם. הבעל הפרה צריך להיות מוטרד שאין לה פרה אוכל, הפרה עצמה היא לא יודעת, הבעל הפרה מתקן, אז פה אנחנו הפרות, והקדוש ברוך הוא כמובן, הוא הבעל הבית, הוא דואג, אז נא לא לדאוג בבקשה חוויהי מפרנסה. עכשיו נקרא פה מבפנים, של, מתוך מאמר, חלק ממאמר של הרבי. הרייץ, רבי יוסף יצחק, של רבי הפת? השישי של חסידות חבד יפה. תתחיל הספר. אמר לנו הרבי הרייץ, רבי יוסף יצחק, שזה חמיב של הרבי, מלך המשיח, וכן בבעלי עסק, בעניינם שצריכים, שצריך להיות העסק בטהרה. זאת אומרת, יש לעשות את העסק רגיל ויש לעשות אותו מתוך טהרה, שלא יהיה בו גזל וגניבה, הן כפשוטו, זאת אומרת, לא, להקיב, לא להעלים כספים ממש, והן בגנבה דעת. לעתים, יש גם כאלה כן שגונבים דעה של מישהו אחר. זאת אומרת, הוא משלם כמה ש... סוכני מכירות משל... שהם נלהבים מדי ומשקרים ללקוחות שלהם, לדוגמה. באמת, עניין העשירות הוא מתנה מלמעלה, שניתן להאדם למטה. וכדאית בספרים שצריך לכבד את המתנה. כן, כשנותנים לך מתנה, אתה צריך לכבד אותה. הקדוש ברוך הוא נותן לנו מתנה. מה המתנה? הוא השפעת העושר שנותנים לו מלמעלה. זה כמו שהוא באמת... הרי ברכת השם היא תעשיר, ובר... וברכה השם אלוקיך בכל אשר תעשה. זאת אומרת, זה פסוקים שמראים לנו שהקדוש ברוך הוא, הוא מביא את ברכת הפרנסה, הוא נותן לנו את הברכה בכל אשר תעשה. אנחנו עושים, אבל הוא שם את הברכה בפנים. שהעיקר היא הברכת השם, והעסק הוא רק כלי בלבד. זאת אומרת, רואים כאן שני פרטים, מצד אחד, הקדוש ברוך הוא, הוא נותן לנו את הכל, הוא צריך לזכור תמיד ולסמוך עליו שהוא דואג לנו, אבל כמובן מצד שני לא מספיק לשבת בשילוב ידיים ולהגיד הקדוש ברוך הוא ידאג לנו, אלא הוא רוצה ברכך השם אלוקיך בכל אשר תעשה, הוא רוצה שאנחנו נעשה את הכלי, מה שנקרא, נכין את השטח, נעבוד, נעשה את מה שצריך, ששת ימים תעבוד ועשית כל מלאכתך, כמו שהתורה אומרת, הקדוש ברוך הוא יביא לנו את הפרנסה. <מח> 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 באמת, באמת, בעניין הפרנסה צריך להיות יגיעה בזה. וכן אמר רז"ל, ומז... קשים, קשים מזונותיו <מח> של אדם, וכן גבי יעקב, אמרו רב, רבותינו זיכרונם לברכה רז"ל, על הכל השיבו ועל הפרנסה לא השיבו. ויש אומרים אף על הפרנסה, שמכל מקום מבחינת קשה, שצריך להיות עבודה והגיעה בזה, שזה כמו שהוא על פי סדר אישה של לוט, ובזיעת אפיך תאכל לחם. שצריך להיות יגיעה בזה, בקטע של הפרנסה, אנחנו צריכים לעשות, שוב פעם תעשה, וזה תמיד יהיה קשה, בדרך כלל זה קשה, ותמיד זה קשה, אז אין מה לעשות, וזה עטפיך תאכל לחם. אבל כשהוא יודע שהוא רק כלי בלבד, ואנחנו צריכים להבין, רגע חברים עיקריים, אומר פה הרעיית, אנחנו צריכים להבין שאנחנו בסך הכל כלי, אנחנו בסוג של בנקאי לשם. והעיקר הוא הברכת השם, הרי אז הוא דווקא מצליח בעסקיו. כמאמר רז"ל, כל המשתף, במאמר רז"ל במסכת ברכות, ס"ג, כל המשתף שם שמיים בצערו, כופלים לו פרנסתו. הוא פירש רש"י, כל המשתף שם שמיים בצערו, זאת אומרת שמבקש רחמים, והיינו לפעמים יכול להיות בזה, שאינו כחפצו, אבל כשהוא יודע שהוא רק כליל בלבד, העיקר הוא בריכת השם, הלא הוא משתף שם שמיים בצערו, שמבקש שחמים, כופלים לו פרנסתו. כמו שאנחנו אומרים בבריקת מזון, שלא תצריכני לא להדלת מעצר ודם ולא להבאתם, לפעמים אנחנו רוצים לזלוג, לא יודע, כל אחד בעסק שלו, יש לו את הבוס שלו במשרד, שהוא חושב שהפרנסה מגיעה מהבוס. לא, אנחנו צריכים לדעת תמיד ולהסתכל שהפרנסה היא לא מאותו בוס שיש לנו במשרד, או מאותו לקוח, זה בריקת השם איתא עשיר, אנחנו רק הכלי לזה. ונמצא שהידיעה בזה שהוא רק כלי בלבד, והעיקר היא על ברכת השם, הרי לבד זה שעל ידי זה הכלי שלו היא כלי טהורה, הוא מתגלה בה ברכת השם ביותר, ועניינם מצליחים. זאת אומרת, חוץ מההצלחה הבסיסית שיש לו, הנה יש בזה טובה כפולה ומכופלת. ומה שלא יטריד אותו, תפילה בזמנה וקביעות עתים לתורה דרי מלמעלה בוודאי לא יטרידו אותו חס ושלום הן בתפילה והן בתורה. זאת אומרת, אם יהודי עכשיו ברור לו שהקדוש ברוך הוא מביא לו את הברכה, אז כמובן, כמו שאמרנו, הקדוש ברוך הוא יכפיל את פרנסתו וזה יהיה לו הרבה אצטחה בעזרת השם. והוא צריך גם להיות, כי כאילו, <עז> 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 הוא אומר פה גם, הכלי שלו הוא כלי טהורה, הוא צריך להיות כלי טהור. כמו שהזכרנו בהתחלה. <עז> בדיוק, <עז> לא לשקר, לא לגנוב, וצריך ללמוד בזה הרבה הרבה הלכות. הרבה אנשים לא יודעים, הרבה הלכות בנושא. אחד שילמד בנושא. בנושא שבו הוא מתמקצע, ולכן אומר לנו, הרבי, עוד נקודה מאוד מיוחדת שהוא מרוויח, זה שגם כן הדברים האחרים שהקדוש ברוך הוא רוצה ממנו לא נפסדים. התפילה שהוא אמור להתפלל, העיתים, כל אחד צריך לקבוע לתורה איזשהו שיעור יומי, משהו שהוא לומד, אפשר גם בבוקר ובערב, כל אחד לפי עניינו. ומה הרעיון? היות שהוא יודע שהקדוש ברוך הוא ודאי לא... אני רוצה שהוא יוותר על זה, אז ברור לו שזה שכביכול הוא מפסיד זמן מהעסקים שלו לטובת הלימוד או התפילה, זה ודאי לא מה שגורם ממנו, כי הקדוש ברוך הוא ודאי רוצה את זה וישלח לו את הפרנסה ביחד עם זה שהוא מקפיד, ודווקא בהמשך להקפדה שלו בלימוד ובתפילה. ואף גם מי שהוא בעצמו אינו יכול ללמוד, הנה הוא שומע מפי החכם שמלמד. ונחשב לו כאילו למד בעצמו אני לא אומר שאנחנו חמים, אנחנו פה לומדים מהספר כולנו פה ביחד אבל הנה אנחנו פה שמקשיבים לפודקאסט ויש... ונחשב... הרבי הרבי ודאי... בדיוק. חכם דורנו. אגזקטלי exactly. ונחשב כאילו למד בעצמו אז הנה אנחנו פה יושבים מקשיבים לפודקאסט אז אה, לא לשכוח ללחוץ לייק ולשתף גם את החברים וגם ללמוד וגם להפיץ בלחיצת כפתור. אבל כאשר הדברים הגשמיים נעשים בכל לב ונפש הרי הם חוכים. ומסתירים בחינה זו מליגלות. אתה רוצה להסביר את המשפט האחרון? כן, הרעיון בעצם, אם אנחנו רק נהיה שקועים בגשמיות, מה שנקרא, וכל הזמן נחשוב איך הצלחנו ולא הצלחנו, נשים את כל הראש שלנו בפנים, ונשכח לרגע מי הבעל הבית, אז רק כביכול יפריע לנו לגלות את ההצלחה והברכה. אז מילא הם מסיימים בטוב שהמטבע לברכה והצלחה, זה כמו שהגמרא אמרה, שחברו חכמינו, שישתף את... להאמין שהקדוש ברוך הוא מביא, וממילא לדעת למי להתפלל, לשתף את הצער שלנו ולבקש שישלח לנו כל טוב, לדעת השם. אז לסיכום, המשתף שם שמיים בצערו, כופלים לו פרנסתו, שאנחנו התחלנו בזה שבעל עסק הוא צריך להיות בקיא ולעסוק בעסק שלו בטהרה, הלכות משא ומתן וכו' וכו' וכו'. ושהעניין של השירות זה בעצם רק מתנה מלמעלה, זה זכות שקיבלנו, זה לא משהו שבאמת אנחנו עשינו, לא כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, ולצערנו אנחנו צריכים בזיעת הפה חתוכה לחם, זאת אומרת להזיע בשביל הפרנסה, אבל ברגע שאתה מזיע ואתה יודע שאתה רק כלי בלבד, ואז אתה משתף את הקדוש ברוך הוא בצערו, כופלים לו פרנסתו, כופלים לנו פרנסתנו, אז בעזרת השם, שכל אחד מיום ליום, משנה, מחודש לחודש, משנה לשנה, יוכפל ויוכפל ויוכפל בעזרת השם, כי כל הכסף שבעולם הוא נועד בשביל בית המקדש, כל <אז> הזהב, יותר נכון. והעיקר שנזכר, כמו שהרבי אומר, שאנחנו נמצאים בדור הגאולה, ממילא הקדוש, הקדוש ברוך הוא מברך. כל יהודי בעשירות מופלגה, פשוט צריך mm -hmm. לגלות את זה שאנחנו כבר עשירים, והעיקר גאולה שלמה, ואז כולנו... ולסמוך לנו... בעיקר על הקבוש ברוך הוא, כאפה. ורק בעיקר רק על הקבוש ברוך הוא, בעזרת השם שכל מי שמגשיב לפודקאסט שיצליח, אמן, צורות טובות.